ב-2016, תאגיד הענק של השיק במפרץ מקסיקו את ה-FPSO, אסדת ייצור, אחסון ושינוע דלק. עומק המים באזור האסדה הוא 2,900 מטר, מה שהופך אותה לאסדה הצפה העמוקה ביותר בעולם. הקידוח נעשה בעומק של עד 9 קילומטרים מתחת לפני הים, ובאסדה מופקות 50,000 חביות נפט ביום, ולכן האסדה מוגדרת כאזור סיכון גבוה, במיוחד לשריפות. בפרויקטים מסוג זה לא ניתן לקחת סיכונים. לכן בתאגיד של חיפשו למערכת כיבוי האש פתרון מוכח, אמין ועמיד לטווח של 30 שנה, כזה שיוכל לעמוד בתנאים הקשים של תנועת מי ים מסיבית וטלטלות קשות, תנאים קשים של אווירה ימית ושאיבת מי ים, וכמובן עמידות ויכולת עבודה בטוחה בסביבת חומרים דליקים. בנוסף, נדרש המגופים המספקים את המים למערכות כיבוי האש יהיו בלאסט פרוף או עמידים לגלי לחץ או אלם של פיצוץ באסדה, ומתאימים לתקן A60 המחמיר של עמידות בחשיפה לאש וכן לאישור התקן ABS. בזכות הידע המצטבר והניסיון המוכח, חברת ברמדה הישראלית זכתה לספק את הפתרון אשר מבטיח בטיחות מקסימלית בפני אש. כדי לענות לדרישות הפרויקט, סופקו 15 מגופים ייחודיים העשויים מחומרים אקזוטיים כמו ניקל אלומיניום ברונז ומונל שעמידים בתנאי מי הים הקורוזיביים. תכנון המגופים מבטיח שהמים יגיעו בלחץ הנדרש למערכות המתזים ברגע של גילוי אש. למרות התנאים הקיצוניים של הסביבה הימית, בזכות הניסיון והידע של חברת ברמד, נמצא הפתרון הטוב ביותר שמגדיל באופן משמעותי את הבטיחות באסדה.